מי לא רוצה תואר אקדמי, מי לא חושב שהתואר הזה יסייע לו למצוא מקום עבודה. המחשבות הללו מביאות סטודנטים רבים מאוד לספסלי הלימודים. בעבר היו לנו את המסגרות הקלאסיות של אוניברסיטאות בשנים האחרונות. אנחנו רואים יותר ויותר מכללות אקדמיות בחלקן, או ברובן אולי מכללות פרטיות. והנה אנחנו רואים אפילו ניסיון לשלב את המעשה עם האקדמיה. סטודנטים כאמור לא תמיד מצליחים למצוא את העבודה בתחום בו הם למדו, ויש מי שניסה ואולי אפילו מצא למצוא את הפטנט, כך ששני הדברים הללו, אקדמיה ומעשה, ישולבו. אנחנו אומרים ערב טוב למאיר בן אלחנן מהמכללה האקדמית כנרת. ערב טוב. ערב טוב, עודד. קודם כל, איך החיבור הזה נעשה? אנחנו מדברים על לימודי תעודה לצד התואר, אנחנו מדברים על הכשרה מעשית. אנחנו מדברים בדיוק כמו שהגדרת את זה יפה, על לצד תואר אקדמי מעמיק גם הכשרה מעשית ספציפית בתחום שאותו הסטודנט לומד. תן לנו דוגמאות. אם למשל יש סטודנט שלומד תקשורת, אז אני בשמחה אתן כמה דוגמאות. אנחנו בעצם לקחנו את כל מה שנקרא אצלנו בית הספר למדעי החברה והרוח, ועשינו את החיבורים בכל מחלקה ומחלקה. אם למשל במחלקה לתקשורת, יש לנו בתוך הקמפוס במסגרת לימודי תעודה את בית הספר של משרד הפרסום מקן אריקסון. סטודנטים שירשמו אצלנו ללימודי תקשורת בשנה הבאה יוכלו לקבל מלגה משמעותית בכדי ללמוד גם לאורך כל השנה בבית הספר של מקן אריקסון. אם זה במחלקה ללימודי ארץ ישראל, אנחנו מחברים את התואר אקדמיה מעמיק, קורס מורי דרך, שבסופו הסטודנט מקבל תעודה של משרד התיירות וכן הלאה. אתה יודע, אנחנו יכולים לראות בעניין הזה איזושהי הרחבה של הגבולות האקדמיים. אם אנחנו לוקחים למשל, ודיברנו על זה לא מזמן, איזשהו ניסיון של הצבא לבוא למסגרות האקדמיות ולבקש הכרה בחלק מהקורסים הנלמדים במסגרת הצבא. הדברים הללו מאוד מקובלים בחלק מן האוניברסיטאות בארצות הברית, כך שאנחנו כן יכולים לראות כאן איזושהי הרחבה, אולי סוג של ירידה משהו ממגדלי השן האקדמיים. אנחנו נותנים תואר אקדמי לכל דבר ועניין שמאושר על ידי המועצה להשכלה גבוהה. אנחנו לא מרחיבים אותו ובטח שלא מצמצמים אותו. לצידו אנחנו נותנים את האלמנט הנוסף של ההכשרה המעשית. זה לא בא במקום, זה בא כהשלמה, זה בא לענות על צורך. אנחנו רואים כבר מתחילת המיון של הסטודנטים, אנחנו מדברים עם אלפי סטודנטים כל שנה, אלפי מועמדים, והשאלות שלהם הם בסופו של דבר סביב העניין של מה יוצא לי מזה, מה אני עושה בסוף התואר. אז יש כאלה שהולכים ללמוד מתוך ידיעה ברורה שהמקצוע אותו הם לומדים לא עתיד להפיק להם מקום עבודה, אלא סתם השארת ידע, אולי סתם סקרנות אקדמית. כך שלשאלה אם באמת נכון לבוא לכל תחום, אם מישהו רוצה למשל ללמוד תיאטרון קבוקי לצורך הדוגמה, האם יש באמת את הצורך להדביק לכך איזשהו פן מעשי? אני מסכים לגמרי עם מה שאמרת ועם החשיבות הגדולה מאוד שיש לתואר אקדמי. הוא כמו שאמרת מרחיב את האופקים, מעצב את האישיות, גורם לבן אדם להתכוונן יותר למה הוא רוצה לעשות ביום שאחרי. אנחנו שמה ב-100%, ולצד זה אנחנו רוצים לתת את האקסטרה הזאת, את הדבר שייתן לסטודנטים שלנו ביום שהם יסיימו את הלימודים, את היתרון על המתחרים שלהם, על משרות בעולם התקשורת, בעולם הפסיכולוגיה, בכל נקודה שבה הם יבחרו לעסוק. כי יש בעיה, ולבעיה הזאת צריך לתת פתרון. אנחנו כאן במכללה האקדמית כנרת חושבים שהפתרון בהכשרה מעשית הוא פתרון שנותן ערך אמיתי לסטודנט. הוא לא בדיבורים של הכשרות שנעשות וביקורים בתעשייה וכל מיני דברים שאין להם בסופו של דבר רכיזה במציאות. אנחנו נותנים ערך בצורת מוצר אמיתי. אנחנו גם מממנים חלק מההכשרה הזאת, ואנחנו מאמינים שזה יפתור את הבעיה. אגב, מממנים בכסף או מממנים באופן של קבלת הנחה מהבית ספר הנלווה שבו הסטודנטים ילמדו? כל הקורס קוראים אצלנו, ואנחנו בסופו של דבר מממנים את זה בכסף, וכל המהלך הזה נותן פתרון לזה שיש לנו אלפי מלצרים עם BA, ואת התופעה הזאת, שהיא אגב לא רק תופעה ישראלית, היא בעיה כלל עולמית, והיא לא רק תופעה של קשורה לפריפריה, אלא בעיה בכל הארץ,
אנחנו רוצים לתת לה מענה, ואנחנו כבר רואים איך השוק מגיב לזה, אנחנו רואים את ההתעניינות, ואנחנו חושבים שזה מהלך מאוד מאוד נכון לצעירים שעכשיו עתידים להתחיל ללמוד בשנה הבאה. פלפל, זווית מעניינת בלימודים האקדמיים. מאיר בן אלחנן, מנהל השיווק של המכללה האקדמית כנרת, תודה על הדברים. תודה לך וערב טוב. להתראות. סליחה, אולי יש לך מושג? תודה רבה.